הבינו את אדל, דנה ואבישג למערכת טיימאוט כשהן באו לבחור מה בדיוק ייכנס לתוכה, כי מחולה נשארה בבית, אבל שלחו לה קופסה במתנה. אז אנחנו באנו פה לטיימאוט, ואנחנו מוציאות קופסה שלנו, של האיט גרלס, שיש שם כל מיני הפתעות שאנחנו בחרנו, ומשהו שכזה מאפיין את כולנו ביחד. זו קופסה עם כל הטוב שבנות האיט גרלס היקרות בחרו לכם. אנחנו בוחרים כאן איזה מוצרים למעשה ייכנסו לקופסה. אוי, זה מהמם. אוי, אני איזה פילים. זה אני גם רוצה. יוני, זה קול. זה מרגש, כי זה באמת השם שלנו בתוך זה, וזה באמת הבחירות שלנו. הן קוליות, הן כיפיות, הן מלאות בסטייל, בדיוק מה שאנחנו עושים גם בקופסאות שלנו, והן מכתיבות את הטון. טוב, אני חושבת שצריכים להיות הצבעים כזה שלנו, של הוורוד. הייתה פגישה היסטרית, הן בנות מאלפות, חמודות, היה כיף איתן. נתנו לי כל מיני רעיונות שדווקא לא חשבתי עליהן. קודם כל, יש לי איזשהו כזה חוק שחגים, אתה יודע, נגיד, אם יהיה לי יום נישואים, אז הוא לא יהיה באותו יום של יום הולדת שלי, כי אני לא אצפרית, כי אני רוצה לקבל שתי מתנות. סיפור מצחיק שקשור להפתעות, יהיה מהולדת. לא, אני רוסיה, אין לי משהו מעניין בחיים. אדם חומרי, סובייטי, מלחמה בין אוקראינה לרוסיה, פוטין, לא נראה לי שיש מתנות מעניינות בחיים. אני כל מה שקשור למוזיקה אוהבת, עם הדיסקים, התקליטים וכאלה. כל זה יישמע הכי קיצ'י, אבל כל דבר שאני באמת מרגישה שהביאו לי מהלב, אני אשמח לקבל, וכמובן ששנל גם. איזה הפתעה גיא הביא לך, שהכי התלהבת? שלי, רוצה לשמוע? היה יום אהבה או איזה יום כלשהו שאני מכריחה אותו לחגוג לי, ופתאום באתי הביתה, והיו שני זרים, ואז בברכה היה כתוב, לא ידעתי מה לבחור, אז הבאתי את שניהם. יש חמידות כזאת! את צורפת לי את החבר. לא משנה, והוא הביא לה... הוא הביא לי את עצמו, בנשיקה. נשיקה על המצח.